אהוד, כן. מה התובנה שלך מיום העבודה הזה? שהגישה שלך לעסק שלך היא רצחנית. כאילו, בעלי עסקים שהגישה שלהם לעסק היא אני אעשה הכל, אני אקנה את המכשיר הכי טוב, אני אשחיז את המוצר, אני אבנה את זה, אני אטפל במוצר, אני אעשה את המוצר הכי טוב שיש, אני אהיה במחיר הכי זול שיש. ואז הם שוכחים דבר אחד, המלחמה שלהם זה לא על המוצר הכי טוב שיש. ראיתי מוצרים בינוניים שבקלות עשו אחלה של קופה, כי הם פשוט תפסו את העיניים של הקהל שלהם. המלחמה שלנו היא כבר על קהל ועל התשומת לב שלהם, וכבר מזמן אבל, לא על המוצר הכי טוב או על המחיר הכי זול. זו תחרות שכולם בתחרות לתחתית.